היא פרצה לחיינו שהייתה רק בת 17, נולדה וגדלה באשדוד, ילדת סנדוויץ' לאימא רחל ואבא דוד הידוע בכינויו דדה. כילדה הייתה בכיתת מחוננים וכולם היו בטוחים שמחכה לעתיד כרופאה. אבל האהבה לנגינה ושירה היו חזקים מתמיד. יש לה כבר שני אלבומים מצליחים, היא כיכבה בתיאטרון, הופיעה בהיכל התרבות ואפילו הייתה שופטת בתוכנית ריאליטי. בימים אלה היא עובדת על אלבום שלישי עם סינגל חדש ומצליח. ערב טוב ליובל דיין. מה קורה? איזה כיף שבאת. איזה כבוד בשבילי להגיע לתוכנית של החדר. חיים שלי, קודם כל תודה. מזל טוב ובשעה טובה. כן, תודה. תוכנית מדהימה, כל הפרקים שצפיתי עד עכשיו, כבר קינאתי, כבר ממש רציתי לשבת כאן. תודה רבה של זמן. חברת אמת, מה נגיד? תודה רבה. אבל אנחנו עכשיו נדבר עלייך. הדבר האהוב עלייך בעולם? כן, חולה על זה. ממש. אבל את תהיי ממולה. יאללה, אנחנו נתחיל. בואי נדבר דווקא על הסינגל החדש. בסדר, שרק תחייך. כן. יש לו כבר כמעט, בפר לה. יש לו כבר לסינגל כמעט 6 מיליון צפיות, שזה באמת מדהים. מה, זה לא הרבה זמן בחוץ, אז קודם כל שפו. ומה, את רוצה לספר משהו על השיר? כן, האמת שזה קודם כל הרבה זמן לא הוצאתי שיר חדש. ושיתפתי אותם, אנחנו חברות ממש טובות, אז כאילו זה נורא מצחיק, את שואלת אותי שאלות שאת כבר יודעת. אז נכון, אבל יש לך דברים בשביל הצופים, בשביל הצופים. לגמרי. אז באמת היה לי איזשהו חשש להוציא בתקופה הזאת, כי אין לנו הופעות כרגע. וכשאת מוציאה שירים חדשים, אז את רוצה להרגיש את הקהל, את רוצה לראות שבאמת זה בא, אז היא באה לידי ביטוי בשטח ושרים איתך, ואת גדלה ככה דרך הרחבת הרפרטואר. ופתאום כשאין הופעות, אז אמרתי, טוב, מה הטעם להוציא? זה יתפוס. פחדתי שהשיר לא יקה שורש, מה שנקרא. ולשמחתי ולהפתעתי הרבה, כאילו לא רק שזה תפס, זה גם נראה לי קצב הגדילה הכי מהיר שהיה לי עם שיר אי פעם. איזה קטע. ממש, כן. כי תראי, כל המציאות השתנתה עם הקורונה הזאת, כן, ובאמת מגיע ממקומות שלא ציפינו. לגמרי, אבל לגמרי. אם אנחנו נסתכל על המילים... על הטקסט, על כן. על הטקסט. זה בעצם שיר שנכתב ביחד עם אבי אוחיון, יוצר כן. שכולם מכירים, דרך השלום, מלא לעיתים שנכתבו פה במדינה. ושאלו אותי, מה, איך כתבת שיר כזה? כאילו, לא כותבים שיר כזה כשאתה רווק, מה שנקרא. בדיוק. אז... זה דברים שאני די מעדיפה לשמור לעצמי, את החיים האישיים שלי. כן. אבל כן, תכלס לא כותבים שירים כאלה, לא כותבים את זה סתם. יפה. אז אם את רוצה לשמור לעצמך, אז אני לא... בסדר, אנחנו נמשיך. בקליפ את באמת הולכת ומפתיעה אנשים בחתונות, קודם כל רעיון מקסים. תודה רבה. לראות את השוק שלהם, זה כזה מרגש. כן, לגמרי, לגמרי. נכון, לשמח אותם, ומה? ממש. מחשבות לחתונה. אני, אתם יודעים, תראו, אני חייב להבין, זה יושבת בחברה מאוד קרובה שאני שואלת אותה שאלות, שזה מצחיק אותי לשאול אותה, כי אני יודעת איפה היא... כן, אני יכולה גם לשקר, אז כאילו... בוא נראה, אתם לא תוכלו לסובב אותי. לא, קודם כל, באמת העניין הזה של לא רק חתונה, באמת להקים את הבית שלי ואת המשפחה שלי, זה משהו שבוער בי כבר הרבה מאוד זמן. זאת אומרת, מהרגע שכל הקריירה נפתחה, ואת הופכת להיות גם יובל קצת של כולם, ואת מאוד... דברים קורים, כאילו מאוד לא טובה, מאוד מצליח בחוץ, אז התנועה שלי זה באמת בא לי שיהיה לי את הפרטנר שלי לעבור איתו את הדרך. כן. כן. נכון, צריך גם, זה טוב, שיש לי מי לחזור הביתה. יש לך המון כישרונות. אני חושבת שהרבה מהכישרונות האמיתיים שלך עוד חבויים. לא כולם יודעים. הרבה דברים. כן, זה שאני עושה ג'אגלינג וזה, זה לא... לא יודעים. דבר על זה עכשיו. לא, אבל נגיד את משחקת ושרה, ובאמת את מנגנת וכותבת ומלחינה, וכל כך הרבה דברים. אמרת שלא תביכי אותי, הבטחת שנשב, יש שיחה של חברות. על כל החלק של ההתחלה עשיתי את זה בלעדייך. משהו צריך שיהיה כאן. אבל אם אני, מכל הדברים האלה, מכל הדברים שאת באמת יודעת לעשות, מה את הכי אוהבת? מה את הכי מתחברת? מה את אומרת, הנה, פה אני. ללא ספק כתיבה. כתיבה. כתיבה ונגינה בטח, זה הרגע האינטימי שלך עם השיר, ותמיד לפני שאני מוציאה שיר חדש, אז יש לי את הלילה הזה של הלפני, ואני ככה מנגנת אותו לעצמי, ופעם אחרונה אני אומרת, טוב, עכשיו זה הזמן האחרון שבו אתה רק שלי, ממחר אתה יוצא לדרך, כמו קצת אולי ילד כזה שאתה שולח אותו לדרך שלו, וזה באמת הרגע הכי אהוב עליי, רגע נקי של מוזיקה, בלי פרסום, בלי בחוץ, בלי כפיים, רק אני במוזיקה. את יודעת, אני יושבת איתך כאן, ואני באמת גם מכירה אותך, גם בעומק. זאת אומרת, זה לא איזה משהו שקורה רק כאן, זה משהו שמאוד מאפיין אותך, הנה, בדיוק זה. הביישנות,
הביישנות... כולם עושים ככה, לא? זה, לא. הביישנות, איך חיים, באמת, מצד אחד יש את הבמה, יש את יובל שעולה על הבמה, ראיתי אותה יותר מפעם אחת, שהיא מופיעה ועם הקהל והיא על זה ושולפת בדיחות וזה, ויש את יובל של המציאות שהיא שונה לחלוטין, שהיא ביישנית, שאם יש הרבה אנשים היא ככה קצת נסגרת. איך זה מתקיים, כל הדברים האלה? איך זה מתקיים? אין לי מושג איך זה קורה, אבל זה... אני חושבת שדווקא מאז הפרסום, כאילו, שהכל כאילו נפתח לעולם, אז דווקא אני רציתי כזה יותר, באמת התחלתי יותר להתלבש בצורה יותר ארוכה. אני כן הייתי הולכת עם חוצות קצרות ושורטים, ואז פתאום אני כותבת על דברים, נניח, אני ישנה ואני בייר, דברים כזה משיר השירים, או שאני משתפת דברים שבמעמקי הנפש שלי, שגם על זה נדבר, שזה לא רק מה שאני עושה כל הזמן, כן? אבל בגלל שהרגשתי מאוד מאוד חשופה כל הזמן, אז הרגשתי איזשהו צורך להתכסות בחזרה. זאת אומרת, גם בלבוש, גם בדינמיקה בין אנשים, זה טיפה סגר אותי, כל כן. הקטע הזה. אני חושבת שזה די מצליח להתקיים בהרמוניה רוב הזמן, שני העולמות האלה, זה ממש בסדר. אבל זה משהו שהיית רוצה שישתנה? היית רוצה להיות ברור, יותר... בטח. אני חושבת, אני בשורש שלי במקור, אני בן אדם יותר פתוח, יותר חברותי ותקשורתי וזה וזה. והיית רוצה לחזור לשם? כן, אני כולה בת 19. אני כאילו, נהיה לי סרט של לשנמך את הגיל שלי. מה אני אגיד? אני בת 44! בסדר, לא, אוקיי. אז כן, אני חושבת שזה משהו דווקא שאת לימדת אותי, שזה משעמם להיתקע בקיבעונות ודפוסים, והכי כיף להיות גמיש ולזרום על החיים, אז כן. מגניב. אני רואה את עצמי נפתחת בחזרה לעולם. העולם מחכה לך. אוהבים אותך, יובל. אוהבים אותך. צריכים להכיר אותך. בואי נחזור קצת אחורה. כן. גיל 17, הרגע הזה. בעצם עוד לפני הרגע הזה, עוד לפני, את הולכת לתחרות, להיבחן. בואי נלך קודם לאודישנים. את הולכת לאודישנים, ויש קטע מצחיק עם אבא שלך, הוא בכלל רוצה לבוא איתך. שלפני. לפני, ממש עוד לפני. כן, לפני האודישן המצולם, הרי יש שלושה שלבים מקדימים. עכשיו, הייתי קטינה, כי בגיל 16, אתה צריך לבוא עם הורה מבוגר. הייתי מספרת לך סיפור שאת יודעת, זה נורא מוזר. לא. אני באה עם אבא שלי למבחנים וזה עכשיו, אני אומרת לו, אבא, אולי יכול להתלוות אליי? וזה אומר לי, יובל, אני לא לוקח חופש מהעבודה בשביל השטויות שלך, מספיק עכשיו. מי שמכיר אותי יודע שאבא שלי מאוד, כאילו, מאוד חשוב לו הקריירה שלי, והוא מאוד ליווה אותי הרבה מאוד בהתחלה, היום גם, פה ושם. והיום הוא באמת לוקח הרבה חופש בקריירה שלי, אבל נכנסנו וזה, והתחלתי לשיר. אבל הוא גם לא רצה לבוא, כי הוא לא חשב שאת, הוא לא ידע ש... לא ידעו שאת שרה, בואי... תראי, שמעו אותי פה ושם שרה, ראו שאני מאוד אוהבת מוזיקה, אבל זה לא נוצרה אף פעם סיטואציה בבית שלנו, שאני עכשיו עם הגיטרה ואתם כולכם כאילו תקשיבו לי. זה היה בתוך החדר של אחי הגדול, ממד, עם דלת נעולה. כאילו, וכשהתחלתי לשיר שם באודישנים, אז אמרו לי, תקשיבי, טוב, בואי תקריא לאבא שלך, מכניסים אותו. אמרו לו, תראה, דוד, הבת שלך מאוד מוכשרת, אז הוא כאילו הסתכל לתקרה, חשב שיש מצלמות שעובדים עליו, שיש מתיחה, כאילו, כן, זה היה הזיה. מוזר, אה? כן. שאלה את אמא שלי, למה לא אמרת לי שילדה רוצה לצאת? אבל היא לא זמרת, מה הקשר? איך הם לא? מדהים, אה? איך הצלחת לשמור את זה? כאילו, זה לא שאני חשבתי בכלל שאני זמרת. כאילו, הלכת מה, בשביל הצחוקים? כן, לסבבה, את יודעת. חברה רשמה אותך? בדיוק, לקחתי את הגיטרה, הייתי לכל מיני טיולים וזה. חברה בשם מיכל, מאוד מאוד אהבת הקול שלי, עשתה לי הפתעה, רשמה אותי. יאללה, אני אפוך לתחה, מה יכול להיות, כאילו, וזה. רשמה אותי, הלכתי בקטע של צחוקים, קיבלתי גם MP4 בחינם, נורא התרגשתי מזה עם אוזניות, וזה הכל היה מאוד, מאוד כזה ראשוני. למה זה ריגש אותך? בגלל שעבדתי בבייביסיטר ושיעורים פרטיים, מי יכול לחסוך כסף לדבר כזה? תקשיב, אני ילדה מאשדוד, כאילו, שלא בדיוק... ובאמת, שנייה לפני שעליתי לבמה, אז שאלו אותי, כאילו, תגידי, מה קורה במידה וכל ארבעת המנטורים מסתובבים? ואני פשוט פוצצתי מצחוק, כי לא האמנתי שדבר כזה יכול לקרות. אז והנה אנחנו כאן, בתוכנית מדברים. מדהים, מדהים. ותגידי, ובאמת, ברגע שזהו, כבר רצו האודישן, די, כבר כולם הדביקו לך את הניצחון של העונה, והעמיס עלייך? לא, לא. לא. קטנה, את רואה אותי, אני גם... זה זורם, הלאה, הלאה, בטח. כן, זה העמיס עליי מאוד. הרגשתי שאני... אני אגיד את זה, אני הרגשתי שאני מקבלת את ההדר שאני לא בהכרח ראויה לה. זאת אומרת, אני, מה ידעתי? אקורד שניים על הגיטרה. היו סביבי כל מיני אנשים מוכשרים בטירוף שעשו רסיטלים במוזיקה ולמדו שנים על גבי שנים, וזה החלום שלהם, וזה מאוד ברור להם. אני באתי על הדרך, פעם ראשונה שאני מחזיקה מיקרופון, עומדת על במה, כולי שר הפק, כל ארבעת המנטורים. הסיבוב הכי מהיר בעולם, זה היה תקופה. וואו. ופתאום קיבלתי גל כזה של אהדה, ואתה מאבד את האנונימיות שלך בגיל 17, זה משהו שגם את יכולה להזדהות איתו.
וכן, זה יצר אצלי איזושהי גם כאילו רף כזה גדול של ציפייה, וגם בעלה מאוד גדולה. זהו, פה אני לא מזדהה. אני אהבתי, נהניתי, אהלן, אהלן. כן, לך זה עושה כאילו, יאללה, וואו! אני כאילו, רגע, בואו שנייה, נעצור. ואז פרשת, איך הייתה התחושה אחרי? פרשתי, כן. גם הרגע הזה של הפרישה, שהרבה מאוד חושבים שזה עניין שהוא יותר מתוכנן, זה משהו שאני בעצמי לא ידעתי שהולך לקרות. זאת אומרת, עליתי לבמה, והרגשתי שאני פשוט לא יכולה להיות כאן יותר. מדהים. הרגשתי לאורך כל החמישה חודשים האלה של הצילומים, שכאילו מישהו מושך לי את האדמה מתחתיי, ואני לא מספיקה לעמוד בקצב. לא, זה לא סיפור נורא, את נראית כאילו עכשיו עצוב לך. לא, אני שלא כמוך ראיתי את הפרישה. ראית את הבא. כן. ראיתי. התקשרת אליי וחינה אותי. ראיתי את זה בלופים. כן. אז זהו, זה באמת איזושהי החלטה שהגוף שלי ביקש אותה, ואני מאוד שמחה. מאוד שמחה על הדבר הזה. כן, את מרגישה שזה היה נכון. בטח, אני מרגישה שאנחנו בעולם... אני מדברת מדי? יותר מדי? ממש לא, זה בדיוק בשביל זה באת. מצוין. אז אני חושבת שאנחנו נמצאים בתרבות כזאת שמקדשת אך ורק את המקום הראשון. זאת אומרת שאין שום משמעות לדרך. ובאיזשהו שלב, את יודעת, עמדתי שם, אמרתי, אוקיי, הציפייה היא מקום ראשון. זה מה שזוכרים. לא זוכרים את כל השבילים שנסללו, את כל מה שניסינו להטוות כאן. ואני מאוד שמחה שהייתי קשובה לעצמי, והניצחון שלי באותה הסיטואציה היה שבאמת הקשבתי לעצמי. זה באמת ניצחון. תוך העולם הזה, זה איזשהו נגד הזרם כזה שהוא... היום אני לא עושה דברים כאלה, כן? היום אני הרבה פחות אמיצה. אבל אני מאוד מאוד שמחה על ההחלטה הזאת. בטח. ברור. כן. למה את חושבת שאת פחות אמיצה? לא, התבגרות. אני צוחקת, כן. אנחנו גדלים. גדלים, גדלים. וידעת מההתחלה שאם הם יסתובבו וזה וזה, תבחרי בשלומי? וואי, האמת, קודם כל הוא הסתובב אליי ראשון. זאת אומרת שהמבט שלנו ישר נתפס, והרגשתי ממנו איזושהי אנרגיה כזאת הבאית, של כזה... משהו חם כזה, את יודעת, אנחנו מאותם אזורים ב... אז כן, הרגשתי ממש ממש בנוח איתו ישר. עזבי שאני מעריצה את שרית חדד, את לא יודעת את זה. בטח שאני יודעת. בגיל 4 אני מעריצה את שרית חדד. את עושה חיקויים שלה? לא. אני לא עושה חיקויים בכלל, מה הקשר? קיבלתי את האלבום שלה, וכל המשפחה שלי הייתה בטוחה, אין, שרית, שרית, זה הולך לקרות, כאילו, וזה... שלומי, הלב שלי איתו. כאילו באותו רגע בחרת פתאום שלומי? כן. מה שלמה עכשיו, אם את... ברוך השם, משתפר, ממש משהו משתפר, אבל תמיד צריך להתפלל, תמיד צריך להתפלל לשלמה. טוב, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה. אנחנו מיד נחזור ונמשיך לשאול תשובה על הרבה הרבה שאלות. אנחנו כאן, יש כמה דברים שאתם תופתעו לגלות עליה, אני הולכת לגלות לכם. תופתעו לגלות עליי. כן, מחכות לכם כאן. חזרתם אלינו, אני עדיין כאן עם יובלי. עשית סוג של רילוקיישן, אמרתי, יאללה, עוזב את אשדוד. שנייה גם רילוקיישן. את יודעת שממש כיף להתראיין אצלך? לא, באמת, באמת. את ממש טובה בשיחות נפש, ואת ממש טובה בלגרום לבן אדם שמתראיין, להרגיש הכי בנוח בעולם. תודה, חיים. אז כל מי שדעת, כל מי שככה חושב או מתלבט, אתם חייבים לבוא לפה, זה הרעיון הכי טוב שלכם. תודה, תודה, אני אחתוך את זה, ואת זה אני אשור. קדימה. אז עשו סוג של רילוקיישן, עזבת את אשדוד, אמרת יאללה תל אביב וזה, בוא נראה. תראי, זה לא היה יאללה תל אביב, זה היה אוקיי, מה קרוב למקצוע, בוא נראה איך אני מסתדרת. הגעתי לתל אביב, לא מצאתי את עצמי שם, הרגשתי שאין שם, אני לא מצליחה להרגיש שם בבית, ובאמת אחרי... צריך רגע להגיד, בואי, זה אפילו לא תל אביב, הלכת לרמת אביב. קרוב לקניון, אני אומרת. קרוב לאוניברסיטה, לא אוהבת להגיד רמת אביב. בדיוק. כן, אבל לא, את משהו שם לא התלבש לי. ואז רמת השרון. כן, האמת שהתייעצתי איתך, והמלצת לי שבאמת רמת השרון זה מקום שהוא מאוד מאוד קרוב לתל אביב, אבל מחוץ לתל אביב. נכון. ו... עד שם. כן. אבל אני עברתי לרעננה, יאללה. קרוב לרעננה. זה קרוב לרעננה, מחכה לרבה רעננה. נגיע. בכמה מקומות היה כתוב שאת מעידה על עצמך שיש לך נפש עתיקה. מה? ככה אמור. סתם, סתם, כן. ומה זה מה... האמת היא שזה מה שאני מרגישה ממש מגיל צעיר. זאת אומרת שמעניינים אותי דברים שקצת... טיפה יותר אנשים מבוגרים, זה מעסיק. להלן, אני בת 44, היא בת 25, איך אנחנו חברות. כן, לגמרי, ממש ככה. לא, תמיד, באמת, מגיל צעיר מאוד העסיק אותי לאן החיים הולכים, ומה זה, ומה פה, ומה שם, אז כזה... זה משהו שגם, את יודעת, מרגישה את זה. כן, לצורך העניין שיש ילדים ששרים את השירים שלי, אני מאוד מופתעת מזה, כי זה לא בדיוק הטקסטים הכי כלילים ופשוטים בעולם. אז מה, זה מחבר למקום הנכון. כן, בעזרת השם. בואי נדבר קצת על התשובה. קדימה. לפני כמה זמן התחיל התהליך? התהליך, מתי הוא התחיל?
חמש שנים, משהו כזה. אבל כאילו דיברתי עם חברה לא מזמן, שאנחנו חברות ממש מהבית ספר, ואומרת לי, מה כולם רוצים ממך? מגיל אפס את כותבת בסד על המחברות. כאילו, אתה יודע, היא אומרת לי, זה תמיד היה שם, וזה באמת תמיד היה שם. אני מגיעה ממשפחה מרוקאית, מסורתית, זאת אומרת, שתמיד היה קידוש וחגים והכל. שני ההורים שלי ממשפחות דתיות. וזה משהו שתמיד... אבל הבית שאת גדלת הוא לא היה הבית ששומר שבת או משהו. לא, לא בית ששומר שבת. אז את פתאום יום בעיר אחד החלטת שאת שומרת שבת, איך הם הגיבו? כן. איך הם הגיבו בהתחלה, את יודעת, זה היה להם כזה קצת מוזר, מה קורה? כאילו, למה את מחליטה לשנות משהו בחיים שלך? אבל זה לא אנשים שיש להם איזו התנגדות או משהו. ברור. אז את יודעת, אז באמת חיבקו והכילו, ואני חושבת שהם גם רואים שבא... כאילו להגיד דת זה כזה משטיח, נכון? כאילו העולם של היהדות הוא רחב, כאילו ויש בו, או גם לומדות אצל אותו רב, ויש כל כך הרבה כלים. רב יובל הכהן השרוביץ, דייתם. נכון, כן. כל כך הרבה כלים כדי להכיל את הדבר הגדול הזה שאתה עובר. נכון. אני חושבת שבאיזשהו מובן, העוגן הזה והיציבות הזאת שהעולם של היהדות והשבת נותן לי, זה לא מה שאפשר למצוא בשום מקום אחר. ואיך את מעבירה את השבתות שלך באמת? אצלכם. כן. אני באמת אצלכם. אבל כשאת לא אצלנו, איך זה בבית? זאת אומרת, הבית מתנהל כשומר שבת, או חצי כן, חצי לא? זהו, בתכלס, את יודעת, התחלתי לשמור שבת, אמרתי לאמא שלי, תקשיבי, מרחם ופלטה, ואני לא, כאילו לא... גם יש משהו בזה שאני בחיים לא אגיד לאף אחד מה לעשות, זה לא משהו ש... שכלול להורים. כן, ברור שלא, אבל תמיד יש אצלנו קידוש, וכל אחד עושה מה שבא לו, כזה מאוד מכבדים אותי. אנשים, כן. את יודעת, הולכים לבית כנסת ביחד יפיים אני ואחים שלי וזה, אבל בכללי הבית עצמו הוא לא שומר שבת, אני זורמת. הכי טוב. כן. אני זורם זה טוב. ממש. וכל ההתקרבות לדת זה יצר, לא יודעת, קונפליקט עם הרצון להופיע ולשיר, וכל מה שאומרים שירת נשים, ויש שם מה... האמת היא שאני נמצאת בנקודה שזה משהו ש... שאלתי לרוחב, לרוחב. לרוחב, כן. טוב, בוא נדבר על זה שנייה, סבבה? בכלל, כל הקטע הזה, שנייה רגע, אם אשר אתה שמשם את זה בצד, נחזור לזה. כל הקטע הזה של להיות מישהו מפורסם שמאמין, אני הרגשתי הרבה פעמים שזה משהו שככה גורם לך קצת להתכווץ או להתבייש בגללו. כאילו לא אינטליגנטי. גם לא אינטליגנטי וגם כאילו, אוי, מסכנה, כאילו כזה, מה קרה לה, כזה קצת. ואני יכולה להגיד לך שכשפגשתי אתכם, עודד ואותך, אז פתאום זה העיר אליי ממקום אחר. זאת אומרת, הרגשתי שאתם מהווים איזשהו גשר בין שני העולמות, ולא צריך לבחור ולשבור ימינה, מה שנקרא. זה לא שאתה או מפורסם, או דתי ונעלם ובורח לאנשהו. זאת אומרת שיש אפשרות ממש לקיים את שני העולמות האלה בהרמוניה. בהחלט, יש הרבה שעושים את זה. וזה משהו שאני מאוד מאוד מודה לכם עליו. כל הביטחון הזה של לבוא ובאמת לדבר על הדבר הזה. תודה. לא, לבוא ולדבר על הדבר הזה ו... באמת להרגיש שלמה עם המקום הזה, שלא צריך להתבייש על זה. זה משהו ש... יש את אביתר, יש הרבה, יש... כן, היום אנחנו, יש מיעוט של אנשים שפחות מאמינים, אבל שוב, כל אחד, אני בעד שכל אחד יבחר בדרך שלו, שיעשה מה שנוח לו ושהוא שלם איתו. אני בעיקרון רוצה להפסיק עם הקטע הזה של להתבייש בצורך שלי, שיהיה לי בורא לעולם. תמיד אנחנו מדברות על זה ששמירת שבת, אני יותר מרגישה שהשבת שומרת עליי. יש לי איזושהי הגנה מכל הדבר הזה. אתה עובר דברים מאוד מאוד גדולים שילדים בגילי לא בהכרח עוברים. לא עוברים, בלי הבהכרח. כן. ואז מגיע השבת, זה זמן שאתה מתנקם מהכל. אתה מזכיר לעצמך שאתה רק בן אדם. נכון. כי כשאתה שומע מחמאות מהבוקר עד הערב, ואתה מוצלח, ופתאום 6 מיליון, וזה וזה וזה, אתה יכול טיפה לעלות לך. פתאום ההורים שלך, פתאום אתה כזה, הוא קצת יכול להתחצף, טיפה לחשוב שאתה... לא, ואז מגיע השבת, ומזכירה לך שקודם כל אתה אומר תודה על הכל, ואתה... תמיד יש משהו מעליך. לא משנה מה קורה. נכון. וזה דבר שאני מאוד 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 גאה בו, ואני שמחה שיש לי את הזכות הזאת להיות בן אדם מאמין. ועכשיו שירת נשים? עכשיו שירת נשים. אני ממוקמת בנקודה שאני מרגישה שהשם נתן לי את המתנה הזאת, ובא לי לעשות איתה כמה שיותר טוב בעולם. זאת אומרת, זה לא משהו שמצר אותי או גורם לי לאיזשהו דיסוננס פנימי. מעולה. לפני הקורונה שיחקת בתיאטרון. מיקה שלי, מצגה מקסימה,
קודם כל זה ששרדת עם יעקב כהן על הבמה, שהוא הבן אדם הכי מצחיק בעולם והכי אוהב לאלתר, וגם אוהב להצחיק אנשים על הבמה בכוונה. נכון. שזה יכול לאתגר, בטח אם את שחקנית כזה לא פעם ראשונה על הבמה, לא שחקנית, זה משהו שזה פעם ראשונה כאילו שזה קורה, כן. רוצה לעשות עוד תיאטרון? דיבר עלייך העולם הזה? אני חושבת שכן. שוב, דיברנו בתחילת הרעיון הזה שאני בקטע של להתפתח ולגדול ולהרחיב, כן. שוב, הטיפ המאוד מאוד חשוב שנתת לי, שלא לא להתעקע, לא להתקבע, לפתוח, לראות, גם, יודעת, עכשיו קורונה, אתה שואל את עצמך. בדיוק. במה אני עוד טוב, כי אין עכשיו עבודה. אז אתה, אז כל מיני דברים חדשים נפתחים, ו... כיוונים חדשים? כן. בתחום הזה, את יודעת. בוודאי, בוודאי, בטח. לא חשבתי שאת הולכת להיות גננת, בואי. למה לא? הילדים שלי היו מאוד שמחים, אבל לא, לא, לא זה מה שחשבנו. כן, נכון, באמת תקופת הקורונה תקופה לא פשוטה. איך עוברת עלייך התקופה? עליי? כן. את יודעת, לפעמים יותר טוב, לפעמים פחות טוב. כן. לפעמים הילדים יכולים להתערלב. זומים וזה, כן. זומים, פחות טובה. אין לי מאמא רחל. אין לי אבא דדה. בסדר, אני צריכה להיות אמא רחל. זאת אמא של יובל, כולנו רחל, כן. אנחנו קוראות לה מאמא רחל, כי היא מאמא רחל. צריך להכיר אותה בשביל להבין מי זאת אמא של יובל ומי זה אבא של יובל. הדבר הכי יקר לי בחיים. ממש, הם השראה גדולה אפילו בשבילי. כל מה אני אומרת להם, שאם הם הצליחו לחנך, די, כי זה לא רק את ככה, לא, לא, זה לא רק את חמודה. וגם אח שלך וגם אחותך. שנייה רגע. זה באמת מדהים. ברוך השם, תודה רבה. באמת, מדהים. איך באמת הקשר? עם המשפחה? עם ההורים? מה, זה... עם ההוגן שלי. אתה יודע, תמיד אנחנו... אורי, מה קורה? את גדלה? ותמיד, כאילו, במיוחד גם משפחות מרוקאיות, כפרה עלייך, אנחנו פה, נהיה איתך, נשמור עלייך, לא טיפלי, תמיד נותנים לך איזושהי, הכל יהיה טוב וזה וזה וזה. מה יקרה אם תיכשלי? אבל כאילו, לא מספרים לך מה קורה כשאת מצליחה. לי בכל אופן לא סיפרו מה קורה. כן. ואז פתאום, כאילו, את מצליחה, בגיל מאוד צעיר, ויש איזשהו הוריקן ששוטף את כל הבית, כי פתאום, כאילו, הם ההורים של והם האחים של, ואנחנו כולנו, כאילו, אתה יודע, פתאום הבית שלנו כזה, כן, אנחנו לא מבינים מה קורה. ואני חושבת שהדבר הזה מאוד ליקד אותנו כמשפחה. תמיד היינו משפחה מלוכדת וצחוקים ואווירה וזה, אבל משהו בדבר הזה ידק אותנו עוד יותר. ונהיינו יותר כזה בכל מצב, בישהו במים אחד בשביל השני. ויש איזה רגע כזה ספציפי שאת יכולה לזכור שהוא, שממש הרגשת התמיכה המשפחתית הזאת? אלפים, בואי. כן, אלפים, לא. דווקא רציתי לדבר על החיבור לשם. זאת אומרת, באמת שעליתי לבמה באודישן המדובר הזה, הזה, ההוא, עמדתי שם על הבמה, ובאמת פתאום כל הכיסאות מסתובבים. עכשיו, כשאתה אנונימי, אנרגיה של אנשים מפורסמים זה משהו שהוא מאוד חזק עליך. גם כמפורסמת, כשאני באה למקומות של אנשים מפורסמים, זה קצת... יש לזה איזשהו כוח כזה. וכולם מסתובבים עליי, ואני, סליחה, כן, זה ערוץ דתי והכל, אבל אני חשבתי שהשם נמצא רק בשמיים. אני לא ידעתי כאילו שהוא נמצא בכל מקום. שם התחדשתי, שם הרגשתי ממש איזושהי הגנה מאוד מאוד גדולה. ובדיעבד אני חושבת שזה מה שנקרא היה הערעור תשובה הראשון שלי שם. הרגשתי באמת שיש מי שעכשיו לוקח את ההחלטות במקומי, שיש מי שדוחף אותי לעשות את הדבר הזה, את הבחירה הנכונה, ומאוד שומר עליי. קוראים לזה זכות אבות. ברוך השם. ברוך השם. אז באמת, עם המשפחה, יש אבל נגיד איזה מקרה ספציפי שאת... למשל, אני זוכרת את המפגש הראשון שלנו. כן. בקרמיאל. בקרמיאל. לא הכרתי אותך אישית, כמובן ידעתי מי את, לא הכרתי אותך אישית. אני הגעתי עם תמרי, היא הייתה אז בת 8 חודשים, היום היא כבר בת 6. ואת היית ילדונת שהגיעה עם אבא שלה. נכון. ושמו אותנו באותו חדר. נכון. כנראה אמרו אלה, הסתדרו, שימו אותם ביחד. ויש לי עד היום את התמונה שאת מחזיקה את תמרי 8 חודשים, ואת עוזרת לי איתה. ואני חושבת ששם ראיתי את זה, את אבא שלך, באמת, שכאילו אם מישהו בא לדבר איתך, הוא כזה בודה, הוא כאילו לא נוכח, כאילו, אבל הוא שם לגמרי. מאוד נוכח, כן. מאוד נוכח, ואם כאילו יש משהו, הוא קם ישר ומזיז את האנשים. לגמרי, כן. זה מדהים לראות את ה... ממש, כי כמו שאת אמרת, זה בן אדם שעובד, ויש לו עבודה, והוא צריך זה, ועכשיו הוא עוזב את הכל, והוא רץ בשביל להיות המגן הזה. נכון, נכון, לגמרי. גם יאמר לזכותו שהוא לא רק, הוא לא רק מגן, מאוד מאוד קשוב. זאת אומרת ש... היום אני כבר בת 25, ו... הצרכים השתנו מן הסתם. בדיוק. כל התמונה באמת קצת השתנתה, אבל אני יודעת שכל מה שאני אצטרך להתלבט או להתייעץ, או שהוא יבוא איתי, פשוט תמיד שם. וזה... אני באמת תמיד אומרת שאני מקווה להגיע ליום שבו אני ארגיש מספיק ראויה להיות הבת של ההורים שלי.
מדהים. אנשים באמת באמת מדהימים. נכון. ואם נדבר רגע גם על האחים, אז ליאלי המאמם יש... הוא שף, יש לו מסעדות באשדוד, מסעדות טובות, טעימות מאוד. ויש את עדי, שהיא עכשיו בצבא. נכון. מהממת שהיא שרה מקסים. את חושבת שיום אחד היא תרצה לשיר? אני חושבת שכל מה שהילדה הזאת תרצה לעשות, היא תצליח בו. במיליון אחוז. היא ואח שלי, בלי עין הרע. אני שנים הייתי אחות של אייל, אגב. אה, כן? ברור. גדול. היה מוכשר, החתיך, המצייר הזה. עדיין מוכשר וחתיך למצייר. ואני עדיין אחות של. אין, אין. קרה לך שכתבת שיר והרגשת שהוא כאילו חשוף מדי, ואז אמרת, לא, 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 אני לא יכולה להוציא אותו, הוא יותר מדי? בטח, אני לכתחילה, אפילו יש שירים שאני אומרת לעצמי, אוקיי, אתם הולכים להיות רק שלי. יש הרבה מאוד שירים שאני לא מוציאה אותם בשביל לשמור על המרווח הזה, ביני, בין יובה הזאת, שעוברת את הדברים וכותבת, לבין העולם, לבין מה שקורה בחוץ. זאת אומרת... זה יכול להיות יותר מדי אישי לפעמים? גם, וגם אני חושבת שכאילו, כאחת שכותבת שירים, אז התפקיד שלי הוא לא רק לפרוק את הנשמה שלי על הקהל, כאילו, יש פעמים גם שאני צריכה... להרים להם, לעזור להם. כן, לא, מה זה... כן, תעד, שיהיה להם כאילו כיף וסבבה, ולא... מה, שרק תחייך זמרים לכולם? כן, לגמרי. שמח את כולם. לא, אבל יש באמת דברים ספציפיים ש... הרי הכתיבה, בשבילי זה גם... זה גם משהו שכאילו את פורקת, אבל זה משהו שנשאר בצד, כן. נכון, נכון. שאלה אחרונה, מה אנשים יפתעו לגלות עלייך? לא יודעת, מה לא יודעים? באמת מה לא יודעים? כמה את מצחיקה, לא יודעים שאת חקיינית. מצחיקה אתכם, לא. די, די, די. את חקיינית מעולה, לא יודעים. לא יודעים, היא לא תיתן דוגמה בחיים, אל תבקשו ממנה אם תעשה את זה, כבר דיברתי איתה על זה, זה לא יקרה. את מדהימה עם ילדים. את מדהימה בלעזור לי לסדר את הארונות. די, מה עכשיו? רגע, את מסדרת ארונות מושלם. יש לך סדר של מאמר אחל. מאמר אחל על הארונות. מטבח, היא רואה את הארונות שמבולגנים, הוא תופס את הכיסא, מתחילה לסדר. זה לא מובן מאליו. בשבתות איתך זה הדבר הכי כיפי בעולם. באמת זכות גדולה. לשמוע אתך שרה בשבת בבוקר, כך סוף, אני בוכה. מה צריך יותר מזה הבן אדם? סיים. יובלי, אני רוצה לאחל לך שהשנה הזאת תהיה השנה שלך. בעזרת השם, תודה. תקימי את הבית שאת כל כך רוצה. לא, זה... אוהבת אותך. תודה. אני אהיה כאן גם מחר בתוכנית נוספת של מדברים עם עדן. נראה אתכם.